מה אתה מרגיש, יותר בורחים במרכאות או יותר חוסרים במרכאות? וואה, זה באמת שאלה קשה, כי בפועל כל הטיסות רשומות כמלאות, אבל כשמגיעים, תמיד יש איזה 30% פחות שמתייצבים, אחרי שכבר כולם נרשמו. אני יודע מאנשים שמחפשים מקום, שמתקשרים אליי, ואי אפשר להירשם כי הטיסה רשומה כבר כמלאה, ולא יכולים לקנות, אני אומר להם, תבואו לשדה, יהיה מקום, וזה מה שקורה, אנשים באים ויש מקום. הגענו מניו יורק, היינו צריכים להגיע מניו יורק ללונדון ישירות עם קונקשן לתל אביב עם בריטיש, ביטלו את הטיסה ברגע האחרון, אז משם הגענו לשדה תעופה וביקשנו קונקשן שיגיע לפחות לפה ללארנקה, ונאלצנו לקנות כרטיס נוסף עם ישראל בשביל להגיע לארץ. חוזרים הביתה, זה המקום שלנו, יש שני ילדים בצבא, לגיסי יש שני ילדים בצבא. אנחנו חוזרים מנסיעה שהייתה אמורה להיות חופשה באיטליה, אבל ביום שבת כשהגענו התבשרנו, אז פחות הייתה חופשה, אבל הנה אנחנו כמה ימים אחרי חוזרים, מחר אנחנו כבר במילואים. אנחנו היינו באוסטריה, ביטלו לנו את הטיסה בגלל המצב בארץ. עכשיו אנחנו חוזרים אחרי דרך ארוכה מאוד, עברנו 3 טיסות עד שהגענו ליעד הזה שמוציא טיסות חילוץ לארץ. אנחנו אחרי טיול של חודש בארצות הברית, טיול של החיים שרצינו, 3 שבועות גן עדן, שבוע אחרון גיהנום, לא נהננו לרגע, הגענו לניו יורק ושם נתקלנו בבשורות המרות. עכשיו אנחנו ב-48 שעות בדרך כדי להגיע לילדים שלנו שבבית, ועם לב מאוד כואב, אבל עם שמחה בלב שאנחנו חוזרים הביתה. אני בחילופי סטודנטים הסמסטר, קיבלתי צו 8 כמו כולם יום ראשון, ועזבתי את הסמסטר בדנמרק, ואני חוזר לבידוד 710, צמה. אנחנו הגענו ממונטנגרו, לקחנו טיסה לוינה, ומשם ללארנקה, ומשם לישראל, העיקר להגיע לארץ. לבוא ולעזור כמה שאפשר. אנחנו עם כוכב יאיר, יש המון משפחות של ניצולים, מתארחים אצלנו, אנחנו רוצים לעזור להם. ואם אפשר גם לחיילים. אני הולך למילואים, צו 8, שירתתי במגלן, וזהו, הולך לחבר'ה, לחזור. אני לא פוחד, אני יודע שאנחנו חזקים. שמענו הכל, שמענו את הזוועות. הרבה חברים לא איתנו היום. באים לעזור, באים להציל את המצב. איך התחושות שלכם? איך זה עובר לטוס בימים כאלה? הדאגה היחידה זה בעצם מה שקורה על הקרקע בבן גוריון. כל מה שקשור לטיסה עצמה זה טיסה סטנדרטית. אין איזשהו הבדל מיוחד. ולצערי הרב אנחנו גם מורגלים בזה. זה לא פעם ראשונה, זה לא פעם שנייה, וגם לא פעם שלישית. אז אין בזה איזשהו משהו יוצא דופן. בדרך כלל אחרי, נגיד, ההלם של היום הראשוני, אז זה כבר נכנס לאיזושהי שגרת חירום כזאת.